בוקר טוב. כתוב בשולחן ערוך לגבי ברכת כהנים, יחיד אין לו לומר ברכת כהנים. היום אני מוכרח לומר, קצת דאגתי, כי גל, יום שלישי הוא יום של באר מלכה שלו, אז הוא הולך לבאר מלכה ביום שלישי. אמרתי, וואי, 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 מה אני אעשה עם ברכת כהנים, מה אני אעשה? אבל ישי, איפה ישי? הצדיק, איפה הוא? הצלת אותנו. אז באמת יש לגבי העניין הזה של ברכת כהנים, יש דיונים שלמים. האם אדם כתוב שיברכך השם, אז לפני זה אנחנו מבקשים כהנים. החזן אומר כהנים, אבל יש כהן. אז מה צריך להגיד, כהנים או כהן, אם יש כהן אחד? מה צריך להגיד? כהן, אין שני כהנים אפילו. יש דיון שלם בדבר, בכל זאת, בשולחן ערוך כתוב, יחיד אין לו לומר ברכת כהנים. והרמב"ם מוסיף, וכן ניכר, וכן נראה לי לנהוג, הרמב"ם מוסיף. אבל המנהג הפשוט אינו כן, שכן, גם יחיד אומר ברכת כהנים. רק מה, החזן שהוא אומר כהנים, הוא לא יגיד כהנים. והכהן, היחיד, הוא מתחיל את הברכה מבלי שאומרים לו כהנים. רק אפילו יחיד אומר אותו. כל זמן שהוא ראוי לנשיאת כפיים. בכל זאת, הדין הזה הוא לא פשוט. רק אני מבקש, אם יש שם כהנים, שלא, שישתדלו להגיע לכהנים, שלא נשאר כאן כהן אחד ועד יש שאלות. האם זה מדאורייתא, לא מדאורייתא, האם כהן, בסדר. תחזור עבודת בית המקדש במהרה בימינו, וכהנים לעבודתם במהרה בימינו.